הנה, הם מרימים את זה. אתם רואים את זה? כן, עם המנוף. המנוף כרגע מרים את הצינור הארוך ביותר, נראה בסביבות 6 מטרים. רק רוצה להגיד לכם ממש תודה. כנראה שהדבר הזה זה פדיה 5, פדיה 5 זה טיל של 6 מטר. הטווח שלו, הטווח המקסימלי זה 75 קילומטר, יכול להגיע לפאתי הרצליה, ובזכותכם יש לנו את הצדיק שלו. שיהיה לכם המשך לילה טוב.